נקדים בסוגיית מצווה הבאה בעבירה. וכמובן מיד נגיע לייאוש ושינוי רשות לדון האם גם זה מצווה הבאה בעבירה. מה הכוונה? מישהו גנב לולב, התייאשו מזמן, ועכשיו אתה קונה ממנו. עכשיו יש ייאוש ושינוי רשות. האם יהיה בזה מצווה הבאה בעבירה? אז קודם נדון לפני ייאוש. לפני ייאוש, מישהו גנב לולב, ממש לא בסדר, הוא מנענע את הלולב, זה ממש מצווה הבאה בעבירה, אין שאלה, אבל אתה רוצה להשתמש בלולב הזה. שוב, לולב לפני ייאוש, שמישהו גנב, זה סחורה גנובה, נורא ואיום, והוא משתמש בזה, עכשיו אתה גם רוצה. אז בזה זה שולחן ערוך מביא דעה שמצווה הבאה בעבירה זה רק לאותו אחד שגנב. דמיינו מה שקורה כאן, מישהו גנב, יש לו לולב לפני ייאוש, הלולב הזה זועק והשיב, תשיבו אותי, והוא שם את הטלית על הראש, מנענע את הלולב הזה, אז ברור שברכותיו לבטלה, הוא לא קיים מצווה, מצווה הבאה בעבירה. אבל אני צופה מהצד, גם לי אין לולב, הוא כבר גנב, אני בקש רשות, אשתמש שנייה, אני לא גנב, לא גנב, בקש רשות מהגנב, הוא עדיף, הוא אומר כך, בכיף, בשמחה. השולחן ערוך מביא דעה שאין בזה מצווה הבאה בעבירה. הגזלן ממש לא, לא, יום שני, שלא צריך שלא, אבל יש פה פסול שמצווה הבאה בעבירה, והשני שלוקח אומר השולחן ערוך שאין בזה פסול שמצווה הבאה בעבירה. יש אומרים שאין בזה מצווה הבאה בעבירה. אומר הרב אשר וייס שהשאלה הגדולה הזאת תלויה בהבנה מה זה מצווה הבאה בעבירה. אם מצווה הבאה בעבירה, חז"ל פסלו את החפץ, הם אמרו שהחפץ הזה הוא חפץ מאוס לפני השם, וכך יותר מדויק מהפסוקים, והבאתם את הגזול ואת הפיסח, גזול דומיה דפיסח. אם זה פסול בחפץ, אז מסתבר שנגד השולחן ערוך, שאם מישהו לקח את זה וזה לפני ייאוש, ברור שהחפץ הזה הוא חפץ המאוס וחפץ פסול. וגם, אבל אם נאמר, כמו שמשמע מהפסוק השני, אלה המצוות, אם עשייתן כמצוותן הם מצוות, ואם לאו אינם מצוות, אם אתה עכשיו עושה עבירה, אין עבירה, יכולה להיות מצווה. אז כאן כשאתה לוקח חפץ, למרות שזה חפץ גזול, לפני ייאוש, אבל אני לא עשיתי שום עבירה, הוא אומר, אומר הרב אשר וייס, ספרה שנשמעת, שאפילו אם נגיד שמי שגונב מן הגנב עובר בלא תגזול נגד הקצות נתיבות, זה כשאתה גונב מן הגנב, שעשית עוד איזושהי גניבה, הרחקת את זה יותר ועשית פעולה של גניבה. אבל אם אתה פשוט מבקש רשות מהגנב, אין פה איזשהו איסור גניבה. נכון, החפץ הזה הוא נורא, הוא מאוס, מגעיל, החפץ זועק, תשיב אותי, מה זה, זה מאוס, אבל אני לא עושה עבירה, אני סותם את האף, נוקח את זה, כי נורא והיום, חפץ גזול, אבל למה לא? לעשות מצווה, הרי מה רע, אני עושה עבירה? אני מרים שנייה, אני לא גונב מן הגנב. גונב מן הגנב, הקצות אומר שזה אפילו לא עבירה, אבל פה אפילו אני לא גונב מהגנב, אני פשוט מזיז, אני פשוט מרים את זה לשנייה, שיהיה מצווה. כך כתוב בשולחן ערוך, שאין בזה איסור שמצווה הבאה בעבירה, ואומר רב אשר וייס, זה תלוי בחקירה הזאת, האם מצווה הבאה בעבירה זה פסול בחפץ, אז זה מאוס, זה חפץ לפני ייאוש, מאוס, ואם זה פסול במעשה עבירה, אז כאן אני לא, פסול במעשה מצווה, כשתוך כדי מעשה עבירה, כאן אני לא עושה מעשה עבירה. והשאלה הזאת, האם מצווה הבאה בעבירה היא איזה פסול בחפץ או פסול במעשה, זה בעצם המחלוקת שאנחנו נחשפים פה.
פה לאורך התוספותים, האם חפץ למען דמר יאוש קני, עכשיו אני עובר נושא, למען דמר יאוש קני, אדם גנב והתיישוע בא לי, אז כבר החפץ הזה הוא פחות זועק תשיב אותי, אבל החפץ הזה הוא מאוס, כי איך הוא בא ואיך הוא נוצר, אנחנו מכירים את ההיסטוריה שלו, זה לא שעשו בזה איזושהי עבירה, החפץ הזה הוא מאוס, אבל זה שני לכל דבר, וחפץ כזה, האם יש מצווה בעבירה? שוב, חפץ שגנבתי, התיישוע בעלי, מקרה חדש, התיישוע בעלי, ועכשיו אני, יש לי דין השבה, לא לחפץ, יש לי דין למען דמר יאוש קני, אנחנו לא פוסקים ככה, אבל למען דמר יאוש קני, שאני לא צריך להשיב את החפץ, אני צריך רק להשיב דמים, עכשיו אני אומר, אם כבר בסדר, אני אשלם, לא? בינתיים אני רוצה להשתמש בזה למצווה, כאן נחלקו הראשונים, רבנו תם אומר, עדיין זה מצווה הבא בעבירה, הרי אומר, שלמה זה מצווה הבא בעבירה, מה שהיה היה, אני עכשיו לא מוסיף עבירה, החפץ שלי לכל דבר, יכול לקדש אישה, אני יכול לעשות עם זה מה שאני רוצה, אז לא צריך להיות בזה מצווה הבא בעבירה, מתי זה מצווה הבא בעבירה, אומר הרי, אם אני, אם יאוש לא היה קונה למשל, עכשיו אני משנה את השם, ועל ידי שינוי השם אני עושה מצוות, זה נורא והיום, זה המצווה גופה, ועבירה גופה מנסה בחוצפתה ליצור מצווה, כך עבירה תעשה מצווה, זה נורא והיום, אין מצוות נעשות עבירות, ואלה מצוות, אם עשייתן כמצוותן, הן מצוות, אם לאו, הן לא מצוות. כך שיטת הרי, אבל הרבנו תם אומר, מה פתאום, החפץ הזה הוא מאוס, ולכן זה מצווה הבא בעבירה. הרי אומר, מתי יש מצווה הבא בעבירה? רק כשאתה עושה עבירה, ואתה מנסה שהיא תעשה מצווה, וזה אין דברים כאלה. אבל אם פעם עשית עבירה, עכשיו זה לא קשור, היסטוריה, לא נעים, גנבתי, אבל עכשיו היה יאוש, וקניתי, למען דמר יאוש קני, אז לא צריך להיות שום מצווה הבא בעבירה. הוויכוח המרתק הזה בין רבנו תם והרי, זה בעצם ויכוח, מה היסוד של מצווה הבא בעבירה, אם זה פסול בחפצה או פסול במעשה עבירה. אז אומר רבי שווייס, המחבר, שרון ערוך, הולך לשיטתו, הוא פסק שאם קנית קניין גמור, אם לא יצויר שקנית קניין גמור, אז זה כבר לא מצווה הבא בעבירה. והוא גם, הסימן שהוא מבין, שמצווה הבא בעבירה זה פסול במעשה, לא פסול בחפץ. ולכן הוא גם מבין שגם לפני יאוש, גם שהחפץ הוא שיא המיוס, והחפץ לא צריך להיות פה, צריך להחזיר את החפץ. הוא אומר, אם אתה משתמש בזה, שלא עשית שום פעולה של גניבה, אפילו אם היית גונב את זה, הקצות והנתיבות אומרים שזה לא גניבה, אז כל סכן, כשאם אתה לא גונב, אתה פשוט משתמש ברשות הגנב, ואני לא מוציא את זה יותר מרשות הנגזל, אז לא צריך להיות בזה פסול של מצווה הבא בעבירה. אבל אם נלמד כמו הרבנו תם והשיטה שלו, שהחפץ הוא הפסול, אז צריך להיות פסול גם לאחרים. אנחנו רוצים בלימוד המשותף הזה היום להוכיח שגם אם החפץ פסול, אם יש יאוש פלוס שינוי רשות, זה לא יהיה מצווה הבא בעבירה, יכול להיות שאפשר אפילו לברך שיש שיטה בראשונים, שאם יש יאוש פלוס שינוי רשות, גם לפי השיטות המחמירות שעכשיו למדנו, שפסול מצווה הבא בעבירה זה פסול בחפץ, וחפץ מאוס, וכן אנחנו חוטטים מה היה בהיסטוריה, ויאוש פלוס שינוי רשות, כשתכף נעיין איך זה עובד, איך המכניקה, איך המכניזם של יאוש ושינוי רשות, למה זה קונה, אנחנו נראה שגם אם מצווה הבא בעבירה זה פסול בחפץ, פה זה לא יהיה פסול, ויכול להיות שלכתחילה מותר, זו שאלה גדולה, הרבה פעמים אתה ניגש
לאיזשהו שוק, והם מוכרים לך פלאפונים, מצלמות, ממש בזול. הכל יודעים איך הפלאפונים בדיוק הגיעו לפה, ואיך, אסור להגיד את זה, זה ניבול פה. אבל כולם מבינים בדיוק שמדובר פה בסחורה גזולה. הרבה פעמים זה אחר ייאוש, ואז השאלה, האם מותר לי לעשות קניין? מה אני עושה בקניין? ייאוש פלוס שני רשות, מצוין? מצוין? או שזה הכי נבזי בעולם? כי מה עשית? אמר הרב אמיר, יותר גרוע מהגנב. למה זה יותר גרוע מהגנב? כי הגנב לא הצליח. הוא קנה, הוא גנב, מה היה אחרי הגניבה שלו? ייאוש, ייאוש אנחנו פוסקים, לא קני. ואני באתי והשלמתי, ברחנו על המוגמר. כשקניתי ונתתי לו יד, השלמנו, אף אחד לא אומר את זה, אנחנו כאילו אומרים תודה רבה שמוכר לי בזול, ונחמד לקנות דברים בזול, אבל כולנו מבינים שמה בדיוק נעשה פה? הוא גנב, היה ייאוש, ואני משלים לו את הגניבה בייאוש ושני רשות, אבל אני מכוסה ברגע שיש לי את הדבר הזה. אם זה מצלמה, אני יכול לקדש אישה, אם זה טבעת, אני יכול לקדש אישה, אם זה לולב, זה מה שנלמד, האם אני יכול לנענע את הלולב. אם אני רוצה לקדש אישה, 100% שמה? מה? קודשת, מקודשת. מה עם מצווה הבאה בעבירה? בקידושי אישה? פשטות לא... אין מצווה לקדש אישה? אתה היית מתחתן? זה עכשיו מצווה. זה מחוקת בראשונים, אם זה ברכת המצווה או ברכות השבח, אם יש מצווה הראש והרמב״ם, אם יש מצווה לקדש אישה. אבל אני מבין שגם אם יש מצווה לקדש אישה, זה לא יהיה מצווה הבאה בעבירה. אבל... אבל אולי כן, אולי באמת, תלוי בשאלה אם זה מצווה לקדש אישה או אין מצווה לקדש אישה. אבל להגיד שהיא לא תהיה מקודשת כי זה מצווה בעבירה, לא קיימת את המצווה וקידשת אותה, זה קשה מאוד לבטל את הקידושין מהדבר הזה. אז זה הלימוד שלנו היום. ייאוש פלוס שינוי רשות, שתי שאלות, והן כמובן תלויות אחת בשנייה. האם, ופה הרב אשר וייס כותב במאמר במתחת אשר, שאין, שלא מודפס, מה נסתפקתי, לא ברור לי, השאלה הכי פשוטה בעולם, האם מותר לעשות את זה? האם מותר לעשות ייאוש ושינוי רשות? או שיש בזה פגם? מה המקרה? שוב, מישהו גנב, יש לו סחורה גנובה, אני רוצה לקנות את זה, את הדינים אנחנו יודעים, שברגע שאני קונה, נו, ייאוש פלוס שינוי רשות, ברור שזה שלי לכל דבר. רק דנים, האם יש בזה איסור? ונדבר גם כשלא נראה. הרי הבעלים התייאשו. לא נראה, זה קצת מעצבן אם יש בזה איסור. למה זה מעצבן? כי אני לא אקנה, כי אני דתי. אבל מישהו אחר מיד אחריי, והוא קונה, הוא אומר, מה? זה כבר לא גזול. הוא התווכח איתך, בלי כיפה. הוא אומר, זה כבר לא גזול. מה אתה עונה? כן, אבל... זה עוד לא קנוי, רק על ידי הקניין שני זה קנוי, ייאוש פלוס שני רשות, אז אני קונה, אז אולי זה לא בסדר, לא בסדר, בסדר, אני אקנה, מקומך. אז זו השאלה, האם יש בזה איזשהו מעשה איסור, וממילא יהיה בזה מסייע, וממילא יהיה בזה איזשהו בעיה של, של מצווה בעבירה, כן. למה מוכרחים הוכחה ברורה. ברורה שזה מועיל? זה ברור שזה מועיל. שזה מועיל ומותר, הוא אומר להם להתחילה לעשות את זה. אוקיי, אז זה הראשונים. קודם כל, ראיתי מישהו שכתב, הרב אשר וייס בעצם, הוא כתב שיכול להיות שזה, הוא אמר להם, איך זה נהיה שלך? הוא לא אמר שזה מותר. כלומר, כי בין כל מי עושים את זה. כלומר, זה באמת, זה מזכיר את הבדיחה המפורסמת שבכולל, שמעתם את זה הרבה פעמים, שמישהו הביא חלף. והוא לא רצה שישתו.
אז הוא כתב גזל גמור. כולם אכפת להם גזל. אחרי זה הוא כותב מקפיד. אין סליחה, לא בעולם הזה, לא אכפת להם. כולם שותים. אחרי זה היה לו רעיון. הוא יכתוב שיש בחלב הזה ספק חלב, ספק אבקת אקום. חלב אבקת אקום. אבקת אקום. אבקת אקום הרבה מכינים. ספק יותר קל להקל. פתאום אף אחד לא שתה, כי כל אחד פתאום מקפיד. כלומר, גזל בקטנה, אבל אם זה מפריע ללולב, בסדר, אולי, אני לא יודע מה הוא התכוון, אבל הרבה ראשונים כבר כתבו, שפה מדובר ספק גזל, פה מדובר גזל גוי, אז לא מעניין הגזל. אולי בספק גזל יש איזושהי מוחזקות, ובגזל גוי אין דין השווה, ולכן גם בבנקרי פורש בראשונים שלא פשוט שמותר. כלומר שם מותר, מכיוון שזה גזל גוי וספק. אבל יאיוש ושינוי רשות, הרב וייס כשחקר בזה, לא שכחת הגמרא. כלומר, הראשונים שם דנים מיד, ואומרים שלא פשוט שיאיוש ושינוי רשות אפשר. שכן, שלא. לפני עיוור אולי צריך לדון. וגם השלמת המעשה גזלה. הרי אם גונב מן הגנב, יש בזה מעשה גניבה, לא קקצות ונתיבות. אז גם פה, יש פה שינוי רשות. אז מה אם הוא מסכים? אני גונב, אני מרחיק את זה, אני עושה פעולה של גניבה, כי אני משלים את זה. אפילו לפי ה... וספרה גדולה גם לפי הארי, שזה יהיה מצווה הבא בעבירה. כי מה הארי אומר? מתי זה מצווה הבא בעבירה? אם השינוי השם, שזה העבירה, כי בזה אתה משלים את הגניבה, אם זה יוצר את המצווה. אז גם פה השינוי רשות שאתה עושה, זה משלים את הגניבה. הודות לשינוי רשות, יצרנו את העבירה. אז אפילו אם נגיד כמו ארי, צריך להיות פה מצווה הבאה בעבירה. וזה מה שאנחנו רוצים לראות, שלפי הבנה, שחלק מהראשונים, איך עובד יאוש ושינוי רשות, נראה שאולי זה גם לא מצווה הבאה בעבירה, ובזה אנחנו מתחילים. עכשיו מתחילים, מי שלא הקשיב עד עכשיו, יכול להקשיב מפה, אנחנו דנים איך עובד יאוש פלוס שינוי רשות. נחלקו הראשונים. יש ראשונים שאמרו שחייב להיות דווקא הסדר הזה, עשה ככה מתוספות רמב"ן ועוד ראשונים, דווקא יאוש, ואחרי זה שינוי רשות. וברמב"ם כתוב, לא משנה איזה סדר, יש, בסוף יש שינוי רשות פלוס יאוש, אז זה שלך. בהסבר וביאור מחלוקת הראשונים, הסבירו כך, שזה בעצם שאלה, האם שינוי רשות זה קניין, או כמו שבישיבת הגזל אשר כזה, כן שכזה, שצריך לראות אותו דבר, וצריך להיות באותו רשות, וכל עוד שזה שינה, יש איזשהו שינוי מעשה, או שינוי שן, או שינוי רשות, זה כבר לא הגזלה אשר גזל. זה מדין שינויים שקונים. יש כל מיני שינויים שקונים. יש שינוי השן, יש שינוי מעשה, יש גם שינוי רשות. והשינוי רשות פלוס יאוש מצטרפים יחד לקנות. כך תוספות, בהרבה מקומות, זה לא אותו תוספות שצלעתי מקודם, זה התוספות שאתם למדתם הרבה, סמך זין אמונה א', תירוץ אחד בתוספות, שתוספות מביא צירופים, כל יאוש, קנייני גניבה, זה הכל עניין כמה התרחקנו מהנגזל, וכמה הוא כבר לא קשור. כל יאוש זה בעצם צירוף. מתי יאוש קונה? באבידה. אבידה זה כבר קצת רחוק מהבעלים, נכון? טיפה התרחק. אז זה פלוס יאוש קונה. אם זה ברשותו, לא. אז יכול להיות שיאוש לא קונה. יאוש לבד לא קונה. אבל יאוש פלוס שינוי השם קונה. יאוש פלוס שינוי רשות קונה. שני דברים יחד שמצטרפים. אם זה ככה, אומר הרמב״ם, זה לא אמור לשנות באיזה סדר הקניין יחול בדיוק. אבל יש ראשונים, וזה רמב"ן ותוספות ואחרים, שהם אומרים, לא הבנת את העניין.
מה שקורה פה זה לא צירופים, זה זה על אותו משקל שתוספות בתירוץ שני בייאוש ושינוי השם, שהוא כתב שמה שאתה לא יכול לעשות שינוי השם אם אין ייאוש. למה אתה לא יכול לעשות שינוי השם אם אין ייאוש? מכיוון שמי אתה לקרוא שם למשהו כשיש פעלים שהם קובעים את השם. על אותו משקל ייאוש בעצם צריך לקנות, כי זהו, הוא התנתק, הוא לא פה, בעלים כבר לא רוטפים אחרי הדבר הזה, כבר לא מעניין אותם, אין להם לא שליטה, לא רצון, הם לא שום סממני בעלות. ייאוש אמור לקנות. מה הסיבה היחידה שאנחנו פוסקים שייאוש לא קונה? כי ביסורה אתה לידי, כי לך יש דין השווה, והדין השווה יוצר את הזיקה לבעלים, ולכן ייאוש לא קונה. אבל אם יש שינוי רשות, אז הייאוש יכול לקנות בלי שום בעיות. למה? כי אצל האדם הזה שזה נמצא עכשיו, הוא קיבל את זה ממש כמו עבדה אחרי ייאוש, ואין לו את הטראומות ואת ההיסטוריה ואת הדינים שמופעלים עליו להחזיר את הדבר הזה. זה, אצלו זה לא נקרא ביסור אתה לידי, הוא לא עשה מעשה גניבה, והוא גם לא עשה, וגם הדבר הזה כבר היה ייאוש. הבעלים בחפץ הזה, הבעלים כבר התייאשו, אז כשזה מצטרף, זה לא שזה מצטרף עם השינוי רשות, כשיש שינוי רשות, הייאוש קונה, הייאוש קונה לבד, הייאוש פשוט משוחרר מהאיסורת על ידי, מהדין השווה. הדין השווה זה לא, אני לא עשיתי פעולת גניבה, כי זה לא בגונב מבית האיש, כי זה אחרי ייאוש, כי אין את האיסור האת על ידי, אני לא זה שהוצאתי את זה ממנו, אז הייאוש יכול לקנות ממש כמו עבדה. בעצם בעבדה ייאוש קונה, אז למה בגניבה לא? כי הוא עשה, כי אצלו זה איסור האת על ידי, יש עליו דין השווה, אצל השני, שומה, אין דין השווה, וממילא מה קונה? הייאוש. שתי אפשרויות, אני מדבר יותר מדי, זה פשוט הכי פשוט בעולם. שתי אפשרויות למה ייאוש פלוס שינוי רשות קונה. אפשרות אחת, שזה תורת הצירופים, שתוספות אלוף בזה ותוספות לימד אותנו, שחצי, אפס ועוד אפס, פתאום זה נהיה אחד. חצי ועוד חצי, עם ייאוש פלוס צירופים, עובדים יחד, והנה זה התרחק. ככה ייאוש פלוס שינוי רשות, זה קניין. וזה אחד מקנייני גזלה, וכשהוא עושה את השינוי רשות הוא בעצם יוצר פה קניין גניבה. אפשרות שנייה, שלא, כשיש ייאוש ושינוי רשות, מה שקונה זה הייאוש. השינוי רשות זה רק הסיר את הטראומות של האיסורת על ידי, אבל הייאוש זה מה שקונה. שוב, שתי אפשרויות, שני ניסוחים, איך ייאוש בשינוי רשות קונה. האם זה בעצם שהייאוש קונה, רק בדרך כלל ייאוש לא קונה, כי איסורת על ידי, פה אין לי את הסיבוכים האלה, אין לי את הטראומות, או שזה ייאוש פלוס שינוי רשות. שינוי רשות זה סוג מסוים של קניין, שזה לא מספיק, אבל ביחד עם ייאוש זה עובד, ושניהם חוברים יחד וקונים. וכמובן, השאלה האם אני צריך סדר מסוים, תלוי בשאלה הזאת. אם אתה אומר שזה צירוף של שניים, אז זה משנה באיזה סדר. שניים מצטופים יחד והם פועלים את הקניין. אם אתה אומר שהייאוש קונה, רק מתי ייאוש קונה? אם זה בא לידך, כשזה בתירה ולא באיסורה, אז זה חייב להיות שהייאוש קודם, ואחרי זה ואחרי זה השינוי רשות. ואחרי זה, כלומר, תראה להיות שקודם הייאוש, ואחרי זה השינוי רשות, ואז הוא יקנה דווקא בסדר הזה. יש שאלה גדולה, ייאוש פלוס שינוי רשות, האם הלוקח צריך לשלם? נחלקו בזה הראשוני, התוספות, מדויק מתוספות בסמך זין עמוד ב', לא צריך לשלם, כך בתוספות ריב. הרמב״ם פוסק שכן צריך לשלם, יש רייביד,
שאומר שיטה ממש מחודשת לגמרי, הרייבד אומר ככה, שלא רק שאתה צריך לשלם, אתה צריך להחזיר את החפץ, אם ישמעו לך. ממש שיטה מחודשת. כלומר, קניתי או לא קניתי, הקניין הוא קניין מסויג, אבל כלומר, יכולנו להגיד שאתה חייב להחזיר את החפץ, אם יבקשו, כי לא קנית, אז ודאי שלא. אז כי זה קנה, יש פלוס שני רשות קנה. אז אומר הרייבד, נכון, יש פלוס שני רשות קנה, לעניין זה שמגיע לך הכסף. אבל אם הוא ישלם לך, כלומר, מצד אחד הוא כמו תוספות שאתה לא צריך לשלם, מצד שני, הוא אומר שיש לך איזשהו חיוב להחזיר את החפץ אם ישלמו לך. זה שיטה מחודשת. אבל אנחנו נדון רק בשתי השיטות העיקריות. הוויכוח שהתוספות והרמב״ם. הרמב״ם אומר, צריך לשלם. ואילו התוספות אומר שאחרי שקנית בייאוש ושינוי השם ושינוי רשות, אז זה שלך לגמרי ואין צורך לשלם. מה זה אין צורך לשלם? קנית קניין גמור, ומה אתה רוצה ממני? אני לא זה שקנבתי, אני אין עליי שום חיוב תשלומי. אז לכאורה זה גם תלוי בזה, שאם הכוונה שהייאוש קניה, רק אם יש לך סיבוכים שהביסור אתה על ידי, אז זה מעכב את הייאוש מלקנות. אבל אם קיבלת את זה ביתר, אבל אם כבר יש ייאוש ואתה מקבל את זה ביתר, אז מה פתאום שיחול עליך דינים? זה כמו ייאוש באבדה, שאתה לא צריך לשלם לו את הדמים, למרות שיש אהבה מינה בתוספות שכן, אתה לא משלם לו את הדמים, אתה קנית את החפץ, קניין גמור, זה שלך, איזה אחריות יש לך להשיב את הדמים? אבל אם ייאוש ושינוי רשות זה קנייני גזלה, אז נכון, קנית את החפץ בקנייני גזלה, אבל כמו שינוי, אבל עדיין אתה שותף למעשה גזלה, וזה עבירה, לא עבירה, אבל אתה שותף, ונוצר פה חיוב, אף אחד לא פטר אותך מהחיוב דמים, כי, מבין, עדיין הסברה הזאת, אני מבין שהוא יכול להיות שפטור מחיוב דמים, אבל רק עם הסברה הזאת נוכל להתחיל להבין את שיטת הרמב״ם, שיש חיוב לשלם דמים, מכיוון שזה חלק, זה בא לידך כחלק מקנייני גניבה. היה פה שינוי ושינוי רשות, נכון, זה ממשיך את הגניבה, אבל ממשיך את הריחוק, זה קנייני גניבה, אבל בקנייני גניבה עדיין צריך לשלם, כמו הגנב ממש. זה לא, זה גם אתה קצת באיסור אתה לידי. אתה קצת גם שותף. למה? כי אתה במקום להשיב, אתה לוקח לעצמך, אז נכון, הצלחתם, כל הכבוד, גנבתם, ביחד, שינוי רשות, פלוס ייאוש, אבל זה לא פותר אותך מהחזרת הדמים. שיטת הרייבד, יצטרך לדון בנפרד. יש עוד שני ויכוחים שזועקים, השאלה הזאת, האם יש פה איזושהי הקנאה, האם יש פה פעולה קניינית, או שמדובר פה במציאות שיש ייאוש, שייאוש קונה. תמיד למה ייאוש לא קונה? כי באיסור אתה לידי. אבל כשיש שינוי רשות, זה פשוט תאירה אתה לידי. יש שאלה, האם התוספות בסמך זין עמוד ב' מחדש, שאם זה הגיע ללוקח בעל כוחו, איזשהו מוכס הביא לו את החפץ, והוא לא ביקש את זה, הוא לא נגד, תמיד זה, אבל הוא לא אוהב להיות שותף לגניבות. פשוט מחלקים גניבות, והביאו, מישהו גנב הרבה ספרים, והוא עכשיו מחלק את הספרים לכולם. הוא גנב, אבל יש ייאוש בזמן, ועכשיו הוא עושה שינוי רשות. לא שביקשתי, ולא שאני שותף לזה, אז רבנו תם אומר, פשוט לא, שזה לא שינוי רשות. למה? כי הוא לא... מרש"י
מפורש אצלנו בקופי ד' שזה כן נקרא שינוי רשות. אז צריך לדון האם זה תלוי בחקירה שלנו, אבל במקום זה נדון בשאלה אחרת. מה הדין אם זה בעל כוחו של הגזלן, לא בעל כוחו של הלוקח, בעל כוחו של הגזלן. האם שינוי רשות בעל כוחו של הגזלן, האם זה נקרא שינוי רשות? כותבים כאן שרוב הראשונים כותבים שזה לא שינוי רשות. לא שינוי רשות. אם זה בעל כוחו של הגזלן, אז אם אין גניבה חדשה כזאת, וזה לא נקרא שינוי רשות. זה לא הרחיק את זה מה... זה יצר איזושהי מחויבות שיש לך כלפי הגנב, ואולי המחויבות הזאת עוברת הלאה מהגנב לנגזל. ואם אתה גנבת מהגנב, אז אין פה שינוי רשות. שינוי רשות זה רק כשזה נעשה כפעולה קניינית. זה עוד שאלה שנשאיר אם זה תלוי בחקירה או לא תלוי בחקירה. רק נאמר את שני הדברים שכתובים בספר קצות החושן, שלושה דברים שכתובים בספר קצות החושן, שהם יעזרו לנו להבין את החקירה יותר טוב. אדם אין לו טבעת, יום החתונה אין לו טבעת והוא לחוץ, אז הוא מחליט שהוא גונב. אז הוא גונב טבעת והתייאשו, הוא דאג, הוא וידא, וידא את זה שהתייאשו. עכשיו מתחת לחופה הוא מביא טבעת של סחורה גנובה, והוא מביא את זה, אז הייאוש לא כאן, אבל ברגע שהוא שם את הטבעת, יש פה מה? ייאוש פלוס שינוי רשות. אומר הקצות החושן שהשאלה אם היא תהיה מקודשת או לא, תלויה בוויכוח הזה של היסוד, מה זה ייאוש פלוס שינוי רשות. אם נלמד כמו הרמב״ם שייאוש פלוס שינוי רשות זה שני קניינים שחוברים יחד, אז בעצם הגנב הוא, בזה שהוא עושה את השינוי רשות, הוא עושה, הוא קונה לעצמו גם, תוך כדי הוא עושה עוד גניבה. השינוי רשות זה מקבע, זה מעין תפיחה ומחירה, הוא עושה וידוי הריגה, הוא ממש מרחיק את זה, לא ימצאו את זה בחיים, את הדבר הזה. הוא בזה שעושה שינוי רשות, הוא גונב, והוא קונה את זה, ואז זה בא ממנו, זה הטבעת שלו, נכון, זה נבזי, כי זה נעשה בגניבה, אבל יש ייאוש בשינוי רשות, וזה זה נקרא שהוא קידש אותה. אבל אם נלמד כמו הרמב"ן ותוספות, שחייב דווקא הסדר הזה, חייב דווקא ייאוש, ואחרי זה שינוי רשות, איך, מה ההבנה, איך עובדת הייאוש פלוס השינוי רשות, שהייאוש הוא זה שקונה, רק אין את האיסור אתה לידי. אז איך האישה קונה? הגנב לא נותן לו כלום. הגנב הנבזי שגנב את הטבעת, זה לא שלו. הוא נותן סחורה שלא שלו. היא במקרה קונה, מכיוון שהיא קונה בייאוש, לא הודות לו. הוא אחרי זה יגיד, אני קידשתי אותך. את לא, אחרי זה שיתגלה, זה גם סיבה שהיא לא רוצה את הניסויים האלה. כי היא שמעה שהטבעת גנובה. הוא אומר, אבל מה? קיבלת טבעת. היא זועקת חזרה, נכון, קיבלתי טבעת, אבל לא ממך. וממילא אני עשיתי את הקניין לבד, אני ילדה גדולה, קניתי בייאוש, ולא עזרת לי בכלל, לא הפרעת, נכון. זה שיש שינוי רשות, זה קידם את העניין, אבל זה לא בא ממך. כך אומר הקצות. הקצות אומר מקום אחר, ופה אל תקבלו את זה, כי הוא לא אומר את זה בהקשר הזה. הוא אומר את זה שאם יהיה ייאוש שלא מדעת, ייאוש שלא מדעת, מה אנחנו פוסקים? למדתם בכיתה ח' ועוד פעם בכיתה י', מה למדתם? ייאוש שלא מדעת, לא אבי ייאוש. אז נגיד שיש ייאוש שלא מדעת פלוס שינוי רשות. אז אם זה איזשהו קניין, כמו הרמב״ם, שני קניינים,
אז זה לא טוב, כי היוש פה הוא לא אבי יוש. אבל אם נבוא ונאמר שהיוש הוא פשוט מאפשר, השינוי רשות מאפשר, הפוך, השינוי רשות מאפשר שתקנה ביוש, אז יוש לא מידת, זה לא אבי יוש. אבל אם זה שני דברים שחוברים יחד, הפוך מה שאמרתי, שני דברים שחוברים יחד ליצור קניין, אז אז גם יוש לא מידת, הוא בכל זאת ניתק, לא מספיק, לא אבי יוש, וגם פה היוש לבד, זה לא קניין, לא, אבל זה אולי מספיק, כך מציע הקצות, לחבור יחד למשהו אחר. הקצות לא אומר את זה בהקשר הזה, אז קל יותר להתווכח. אבל המקרה השלישי שהקצות אומר, האם אפשר להקנות לקטן ואז ליצור יוש ושינוי רשות, ואז להרחיק את זה לגמרי מהנגזל. שוב, אני גנבתי משהו, היה יוש, זה עוד לא שלי, ועכשיו אני מקנה את זה לקטן, ואז על ידי הקנה הזאת לקטן יש יוש ושינוי רשות. אבל הבעיה היא כשמקנים לקטן, קטן לא יכול לקנות לבד, הוא צריך שאתה תקנה לו. אז אם ההבנה ביוש ושינוי רשות זה ככה, שאתה לא מקנה, איך אתה מקנה משהו? זה לא שלך, הרי יוש כדי לא קני, רק יוש ושינוי רשות, אז זה לא מניע, לא מתחיל. אז איך אתה מביא את זה לקטן? אתה לא יכול להקנות לקטן, אז לא יהיה פה יוש. סליחה, אם יוש ושינוי רשות, הפשט הוא כך, מתחיל הפוך. אם יוש ושינוי רשות, הכוונה שהילד הלוקח, במקרה הזה הוא ילד, הוא קונה ביוש. אני רק לא הפרעתי בזה שאני גנבתי, נכון, אבל אז באיסור אתה יודע, אז אני לא קונה ביוש. אני מעביר לקטן, אז הוא יכול לקנות ביוש. מה הבעיה? שהוא קטן, שהוא לא יכול לקנות. אז זה לא יחשב כיוש ושינוי רשות. אבל אם הכוונה ביוש ושינוי רשות, אני, המקנה, הגנב, הוא זה שמקנה. איך? יוש לא מספיק, זה לא מספיק שזה נהיה שלו, אבל אני לאט לאט משתרש פחת, לאט לאט זה נהיה שלי. איך? בזה שאני משנה את הרשות, זה נהיה שלי, שלי שהמקנה, ואז אני מקנה את זה בדעת אחרת, מקנה לקטן, ואז הקניין כן יחול. כך מציע הקצות, שזה יהיה תלוי בחקירה הזאת, האם יש פה פעולה קניינית, או שביוש ושינוי רשות, זה, האם יש פעולה הקנאתית שהגנב מקנה ותוך כדי זה הוא קונה לעצמו, שהוא עושה שני דברים בו זמנית, הוא גם קונה לעצמו וגם מקנה, או שהגנב לא, הגנב פשוט לא מפריע, כי הוא לא הצליח. איפה שהוא לא הצליח, השינוי רשות כן מצליח, כי ברגע שיש שינוי רשות, אז כבר האדם החדש הוא קונה כמו כל עבדה, הוא קונה ביוש לבד. לפי זה עכשיו נדון באותו אחד שקונה לולב מהוונקרי, שהוונקרי הם מהוונקרי לפני שהם קיבלו את ההיצעה ההלכתית, או מהלוקח, או שאדם קונה לולב אחרי יוש. מה המקרה? שמישהו גנב, א' גנב, היה יוש, ב' קונה מא'. האם יש בזה מצווה הבאה בעבירה? אז כאן, גם לפי רבנו תם וגם לפי הרי, בהתחלה היה נראה שכן. למה? כי זה חפץ של עבירה, וגם לפי הרי, זה, אתה פה בא, בא פעולה קניינית, שאתה הופך את זה להיות לולב שלך, אתה גומר את הגניבה, אתה עושה שינוי רשות. מה זה שונה ממה שהרי חשב, שבשינוי השם פלוס יוש זה גוף היצר את ההקטש, כאן זה גוף היצר את הלולב, ואולי יהיה הן לרבנו תם והן לרי, יהיה פה מצווה הבאה בעבירה. אבל לפי ההבנה הזאת שאין פה פעולת גניבה בכלל, יש הגנב הנורא, הנבזי,
הוא קנה בי, הוא לא קנה בייאוש בגלל שאיסורת על ידי, אבל כבר יש ייאוש. כשאני בית לוקח את זה, אני קונה לבד, בלי קשר לגנב, אני לא שותף שלו, אני לא, אני פשוט מציל את זה מהבא, בא בתור, ואני פשוט מציל את זה שהוא ייקח את זה לעצמו. אני פשוט הורדתי את האיסורת על ידי, זה כבר לא איסורת על ידי, זה שלי לכל דבר, ואני קניתי, ואין פה זכר לחפץ מאוס, אין פה זכר, מתי רבנותם קרא לחפץ מאוס? כי בגלל החפץ הזה יש דיני השווה, אבל ברגע שיש שינוי רשות, אז ייתכן מאוד שמותר, אין פה שום שרח של גניבה לפי הצד הזה, וגם אין פה מצווה הבאה, וממילא אין פה מצווה הבאה בעבירה, ויתכן אפילו לעניין ברכה, זה המשנה ברורה לא מוכן. המשנה ברורה אומר לעניין ברכה, כי זה מצאנו בפוסקים שברכה אפילו כשעברת כל מיני מחסומים, שזה לא מצווה הבאה בעבירה, ולכל הראשונים, בכל זאת יכול להיות שיש בעיה להזכיר שם שמיים, למרות שגם פה, אני מבין מאוד את הפוסקים שאומרים שאפשר לברך, מכיוון שאין פה מעשה גניבה כלל וכלל, אין פה הקנעת גניבה, זה פשוט, אין פה, זה מציאות כמו אבדה, אין פה איסורת על ידי, והוא קונה בייאוש שהיה כבר, כבר שהבנתם משהו. לבד אתם כלום? לא. שרמה, לפני עיוור לקנות מגזן. כן, צריך לחשוב.